היום אנחנו עדים להתפתחות מאוד גדולה בכל תחום החינוך. התלמידים שלנו כולם חשופים למקורות מידע, והתפקיד של המחנך הולך ומתמקד בהתמחות, יצירת סקרנות, מוטיבציות, יצירת שיח שמעורר חשיבה ביקורתית. אני מורה להיסטוריה בתיכון, 10 שנים, והחלטתי לבוא ללמוד בקריירה האקדמית באונו לתואר שני בחינוך מיוחד, כיוון שהרגשתי שחסרים לי כלים כדי להבין לעומק את העולם של הנערים והנערות, התלמידים והתלמידות. בלימודי תואר שני אנחנו פוגשים מורים עם הרבה ניסיון בשטח, עם הרבה ידע, שבאמת מחפשים משהו נוסף. כיום, בעקבות חקיקה והתפתחות של חקיקה, מורים נדרשים למיומנויות תקשורת עם משפחות שרואות בהם ככתובת מייעצת ופחות מחליטה. ב10 שנים האחרונות אני עוסקת בהוראה לגיל הרך. ניהלתי גן תקשורתי, היום אני מנהלת גן לילדים מעוקבי התפתחות. גם עם 20 שנות ניסיון וותק, תמיד יש מה ללמוד. עכשיו, המון דברים שאני לומד, אני מיישם אותם במסגרת בית הספר. לדוגמה, נושאים שקשורים בתהליכי זיכרון, איך להפוך את הלמידה של התלמידים ליותר אפקטיבית, איך לעזור להם ללמוד לקראת למבחנים בצורה יותר טובה. החומר שלמדנו בעצם בתואר השני בעיקר מלמד לפחות אותי את כל הנושא של השילוב, צרכים של ילדים, צרכים של משפחות. אני מצליח לשלב את העבודה והלימודים בגלל צורה שבה המכללה מתייחסת לסטודנט. קודם כל, הלימודים מרוכזים ביום אחד, כולל סמסטר בקיץ, מה שמקצר את תקופת הלימודים בחצי שנה. דבר שני, כל המידע נמצא באתרים של הקורסים, אפשר לעשות את כל העבודה מהבית. אנחנו חושפים את הסטודנטים לשיטות הוראה מתקדמות, לטכנולוגיה בחינוך, לעזרים מסייעים בלמידה. אנחנו נחשפים לנושא של מנהל וחינוך. אני יודעת ממעקב על בוגרים שקיבלו תפקידים משמעותיים במערכת ובאמת צמחו למקומות נוספים.